אנחנו נדבר על מהמשפט כלפי חוץ, הרי יסוד גלוי וידוע הוא שהמשפט מושפע מדיסציפלינות אחרות. אנחנו מדברים על משפט בין-תחומי או רב-תחומי, והתחומים הם רבים ומגוונים מאוד. למשל, משפט וכלכלה. ראיתי כאן את דוקטור אורן גזל, שכתב מאמר על זה שאנשי האקדמיה בישראל מובילים בתחום הזה של משפט וכלכלה. הדברים מהאקדמיה חדרו לפסיקה, אנחנו מוצאים הרבה פסיקה בנושא של משפט וכלכלה, לא רק בדיני הנזיקין, שכולנו מכירים תוחלת הנזק מול הוצאות מניעה וכיוצא בזה, גם למשפט החוקתי, לאחרונה קראתי מאמר שניתוח כלכלי של המדיניות היעילה מבחינת כלכלית, זאת שאמורה להביא לרווחה מצרפית, מביאה למסקנה שיש לחייב גם את המגזר הפרטי להימנע מאפליה, כי השגת התוצאה היעילה דווקא מחייבת איסור אפליה במגזר הפרטי. אז יש לנו משפט וכלכלה, יש לנו משפט בפסיכולוגיה, כל מי שעוסק בתחום הפלילי בעבירות המין, מכיר את השימוש הרב שבתי משפט עושים בספרות מתחום הטיפול הנפשי והפסיכולוגיה, כדי להסביר תופעות שונות הקשורות לקורבן עבירות מין, מדוע הקורבן כובש את עדותו משך חודשים ושנים, מדוע עדותו של הקורבן לא קוהרנטית, מצבו הנפשי של הקורבן, תופעות שונות שמתפתחות אצלו כמו הפרעות אכילה וכדומה, מונחים כמו דיסוציאציה ופוסט-טראומה משמשים הרבה בפסקי דין בנושא הזה, ועל שולחנו של בית המשפט העליון יש גם פסק דין, שאני מתאר לעצמי עומד להתפרסם בזמן הקרוב, על זיכרונות מודחקים, שגם שם מערבים בין פסיכולוגיה ומשפט. משפט, מוסר, פילוסופיה, משפט ומוסר לא חד הם, אנחנו יודעים, אבל כולנו יודעים שהמשפט שואף להיות מוסרי, הנמקות מוסריות ומונחים מתחום הפילוסופיה, כמו צדק חלוקתי, צדק מתקן, שכל כך שגורים על פינו בשנים האחרונות, מונחים שהכריעו בבג"ץ הקשת המזרחית, שנעשה בהם שימוש תדיר בעתירות לגבי שוויון ואפליה, מונחים שמשמשים בדיני קניין והפקעה, וגם עדן מלול הוזכר כאן היום, גם שם הזכירו את הצדק המתקן, תוך ציטוטים ישירים מאריסטו, כל אלה מונחים ומושגים שהמשפט אימץ לחיקו מהפילוסופיה. משפט ולשון, אני אמרתי לעצמי שאני לא אדבר על הפרופים חס וחלילה, אבל מי שהיה בכנס באלעד זוכר שהשופט ברק גם דיבר על זה, על תורת ההרמונוטיקה בפרשנות, והוא גם כותב על זה בספר שלו. מונחים ששאובים מהסתברות ומתמטיקה חודרים לנו לדיני הראיות. אנחנו מדברים יותר ויותר על משפט וספרות, על משפט והיסטוריה, משפט וקולנוע, משפט ואומנות, משפט מגדר ופמיניזם, משפט ותרבות, משפט ואהבה. ואם הייתם במתח, רבותיי, לאחרונה נתקלתי גם במאמר על משפט ויוגה. אז, אגב, מאמר נחמד של מיכל תמיר. קיצורו של דבר שהולכת וגוברת ההכרה שהמשפט לא לבדד ישכון. המשפט נפתח להשפעות של תחומים אחרים. אפשר לדבר על המשפט כרב-תחומי או בין-תחומי, וכבר לפני שנים רבות היו שדיברו על כך שהמשפט אינו דיסציפלינה עצמאית כלל, אלא בועת סבון, פרדס ללא עץ אחד משל עצמו, יער ריק הנשקף לכל הכיוונים שממנו ניתן להשקיף לכל התחומים האחרים, מקום שכל הדרכים מובילות אליו והוא מוביל אל כל המחוזות, בבחינת פריזמה שדרכה משתקפות דיסציפלינות אחרות, ואני מתכוון כמובן למאמר של פרוקצ'יה, בועות סבון. אז המשפט נתון איפה להשפעה של דיסציפלינות שונות, וגבולותיו מתשתשים כלפי חוץ. אני מבקש יותר להתמקד בתשתוש הגבולות בתוך המשפט הבא, בתוך המשפט, ובדקות הקרובות אני אציע את התזה שאנחנו עדים בעשור או יותר, ב-20 השנה האחרונות, לפריצת המסגרות והמשבצות המקובלות של תחומי המשפט השונים. דיני החוזים מתערבבים עם דיני עשיית עושר, דיני החוזים מתערבבים עם דיני הנזיקין, דיני הנזיקין מתערבים בתורה ממשפט החוקתי והמנהלי. ואני אציג להלן כמה דוגמאות כדי להדגים לדעתי את התופעה, ואני אפתח בדיני הנזיקין או בתשטוש בין נזיקין לבין משפט מנהלי וחוקתי. גלוי וידוע, ואם היה לנו זמן, זה נושא להרצאה בפני עצמה, שהפסיקה הלכה והרחיבה את אחריות רשויות הציבור בנזיקין. הרחבת האחריות נעשית או נעשתה במסגרת עוולת הרשלנות, שאנחנו מאתרים מה האדם הסביר היה נוהג, קובעים את רף ההתנהגות הסבירה, ובמשך שנים היה ברור שאנחנו צריכים להבחין בין סבירות נזיקין לבין סבירות אחרת, לבין סבירות מנהלית, שהרי על מנת להטיל אחריות בנזיקין, די לנו בסטייה מסטנדרט של התנהגות סבירה, ועוד שעל מנת להתערב בפעולה של רשות שלטונית בעילה של סבירות, אנחנו צריכים להראות אי סבירות קיצונית. אז במשך שנים נשמרה בקפדנות, הייתי אומר, ההבחנה הזאת בין סבירות נזיקין לבין סבירות מנהלית,
וזה הלך והתשתש בשנים האחרונות. פסק דין מוביל בעניין הזה, פסק דין אבנעל. מי שלא מכיר, אני אומר בקצרה שהיה מדובר שם בתביעה שהתבססה על עוולת הרשלנות, אני מדגיש על עוולת הרשלנות, כאשר מדובר בחברה שעסקה ביבוא נעליים, על פי רישיונות יבוא ועל פי מכסות יבוא, והתביעה הוגשה כנגד המדינה בטענה שמפלים אותם ומעכבים אותם בקבלת רישיונות ומכסת יבוא, ולא נותנים להם רישיון יבוא. עכשיו, בית המשפט הגיע למסקנה, וזה מה שמעניין, שהיה מוצדק לא לתת להם רישיון יבוא, נוכח החשדות כלפי החברה ומנהליה, בדבר ניפוח מחיר הנעליים, ולאור הכוונה להגיש כנגדה כתב אישום. ואומר בית המשפט שעצם הסירוב, אומר הנשיא ברק, עצם הסירוב היה מוצדק, כך שאין קשר סיבתי בין זה שלא נתנו להם זכות טיעון, ובין זה שלא נתנו להם את ההנמקה הנכונה, מדוע לא נותנים להם רישיון יבוא, לבין הנזק שלהם. אבל, אומר בית המשפט, בכל זאת המדינה פעלה שלא כדין. מדוע היא פעלה שלא כדין? בגלל שהיא לא נימקה נכון, היא לא נתנה הנמקה נכונה, ובגלל שהיא לא נתנה להם זכות טיעון. ובגלל זה בית המשפט חייב בפיצויים, ואומר שם הנשיא ברק, דינה של הרשלנות הפקידותית או הבירוקרטית צריכה להיבחן על פי אותן אמות מידה כמו הרשלנות הרפואית, ההנדסית או אחרת. מתן הנמקה שגויה, שלילת זכות טיעון מהאזרח, לא עולה בקנה אחד עם סטנדרט התנהגות ראוי של הרשות. אכן, וזה מה שחשוב לענייננו, שימו לב, פעולה בלתי סבירה במישור המנהלי עשויה להוות פעולה רשלנית במשפט הפרטי. לעתים שני צדדיו של אותו מטבע, כך הוא המצב במקרה שלפנינו. וכאן, למרות שהנזק שנגרם הוא לא רכושי בכלל, הוא פוסק לחברה פיצוי בגין נזק לא רכושי, מעין הלכת דעקה, הייתי אומר, לחברה, סכום נמוך של 30,000 ש"ח. ושוב, ומה שחשוב לנו כאן, הוא מדבר על עוולה מנהלית, אבל הוא אומר, אני לא נוגע כאן, לא שואל את עצמי האם אנחנו דנים כאן בעוולה מנהלית, אנחנו עושים את כל זה במסגרת עוולת הרשלנות. למרות שללא ספק, זאת עוולה מנהלית שעדיין לא מוכרת במשפטנו. אז שימו לב, המשמעות של פסק הדין הזה היא די אדירה לטעמי. למרות שהסירוב לתת רישיון היה מוצדק, ולמרות שנקבע שאין קשר סיבתי בין הסירוב לבין הנזק, ולמרות שנקבע שאכן היה מוצדק לא להסביר לחברה מדוע לא נתנו לה רישיון יבוא, הוטלה אחריות, וברק, הנשיא ברק חוזר, אני חוזר ואומר, פעולה בלתי סבירה במישור המנהלי, כמו כפעולה בלתי סבירה במישור הנזיקי. אגב, זה בניגוד לדברים שבעבר היותר רחוק, הנשיא ברק אמר בעיריית חדרה, ניתן לחשוב על מצבים בהם אין זהות בין חוסר סבירות מנהלית לבין רשלנות אזרחית. עכשיו, מה המשמעות של זה? מה אנחנו עושים עם פסק הדין? האם זה אומר שכל פעם שאנחנו נתקלים במשפט מנהלי, באחד מהמרעין בישין של משפט מנהלי, שזה יכול להיות החל מניגוד עניינים וכלה במתן הנמקה שגויה וזכות טיעון, ואי מתן זכות טיעון, זה אומר שמיד בעקבות זה תוגש תביעה לפיצויים בעוולה נזיקית, כך שאין ספק, פסק הדין מאוד מאוד מרחיק לכת. מה קורה איפה אם פלוני יעתור בבית המשפט לעניינים מנהליים על כך שהוא לא קיבל רישיון, ובית המשפט יקבע שצריך היה לתת לו רישיון, האם למחרת מיד תוגש תביעה בנזיקין? שאלה. לפסק הדין של אבנעל יש גם חשיבות רבה בנושא של עוולה חוקתית ולטשטוש התחומים בין חוקה לבין נזיקין, ואני מיד אגיע לזה בהמשך. פסק דין נוסף שמתייחס לדיני הנזיקין ולדיני המשפט המנהלי, זה פסק דין שתיל, מי שמכיר, ששם נדון התביעה של מגדל פרחים, שהיבול שלו לא צלח בשל כך שהמים שסופקו לו היו מלוכים מדי, אדמונד לוי מסתמך על פסק הדין באבנעל, והוא אומר, הוא ממש מערב בין נזיקין לבין מנהלי, הוא אומר שאלות אלו מתחדדות נוכח מהותה הדואלית של הסוגיה, שכורכת בתוכה לצד השאלה הנזיקית גם היבטים מתחום המשפט המנהלי. שני תחומי משפט אלה, מנהלי ונזיקי, משיקים זה לזה, אני מדלג, זה רובד משלים לסעדיו של המשפט המנהלי, שימו לב. כלומר, המשמעות של שני פסקי הדין האלה, אבנעל ושתיל שהולך בעקבותיו, היא בהחלט אדירה, היא מקרבת עד מאוד את המשפט המנהלי למשפט הנזיקי. לפי הדברים שאמר השופט אדמונד לוי בשתיל, בעצם סעד הנזיקין, הסעד של פיצוי, משלים את הסעד המנהלי. כך שאם זכית באיזושהי עתירה בבית המשפט לעניינים מנהליים, מיד בעקבות זה, לכאורה, אתה יכול להגיש תביעה בנזיקין. אישית, ואני לא הסתרתי לזאת, גם כשהייתי בבית המשפט המחוזי
בחיפה, לא יצא לי לומר זאת גם בעליון, אני לא סבור כך, אני סבור שצריך להפריד בין שני התחומים, באחד מפסקי הדין במחוזי בחיפה, אני אמרתי שלא כל פעולה שלא כדין של הרשות, משמעה מיני ובין, קביעה שהרשות פעלה גם ברשלנות, כאשר בית המשפט מתערב במעשה ומחדל מנהלי בשל אחת מעילות ההתערבות במשפט המנהלי, הוא מכריז שהרשות המנהלית פעלה שלא כדין, אבל זה לא מושג נרדף לרשלנות, רשלנות לחוד ושלא כדין לחוד. אז כאן ראינו שתי דוגמאות של עירוב תחומים בין המשפט המנהלי לבין המשפט הנזיקי. אני יכול גם להביא דוגמה אחרת אולי שבית המשפט העליון קצת אולי חזר בו מהדברים, זה פסק דין קימניר, אבל אני לא רוצה להאריך בדברים ונמשיך בדוגמאות. דיני הנזיקין והמשפט החוקתי. דוגמה לעירוב בין נזיקין לבין חוקתי, אנחנו יכולים למצוא בפסק דין שתיל שהזכרתי לאל, ששם השופט אדמונד לוי פשוט מכניס את המשפט החוקתי להבלת הרשלנות, והוא לוקח את הסטנדרט של מידתיות על שלושת מבחני המשנה שלו, ופשוט מיישם אותם בהבלת הרשלנות. והוא אומר ככה, כמו במישור המנהלי, גם אנחנו צריכים לבדוק את הפעולה של הרשות, גם במסגרת הבלת הרשלנות, והוא לוקח את שלושת מבחני המשנה. המבחן הקשר הרציונלי אומר, צריך לבדוק מה מחיר המניע, הוויתור על השימוש באמצעי זה, האם היה עולה לרשות בוויתור על התכלית הרצויה. אם ממילא לא היה בכוחו של האמצעי שננקט להשיג תכלית זו, מה צידוק יש בנקיטתו. מבחן השני, מבחן המשנה השני, המבחן האמצעי שפגיעתו פחותה. אנחנו בודקים את העלות, אנחנו בודקים מקום בו יכלה הרשות לנקוט בעלות דומה, אמצעי שיש בו כדי להשיג את התכלית המקווה, אך נזקו פחות, אם לא עשתה כן, אין לראות את פעולתה כסבירה מבחינה נזיקית. ומבחן המשנה השלישי, מבחן היחסיות, המבחן המידתיות במובן הצר, פעולה המסיבה נזק רב מחד ומשיגה תועלת מצומצמת מאידך, היא פעולה שעלות ההימנעות ממנה קטנה מתוחלתו של סך הנזק הצפון בנקיטתה. הנה כי כן, כך אומר השופט אדמונד לוי, צירופם יחד של שלושת מבחני המידתיות עשוי להתאים לבחינת סבירותה הנזיקית של פעולה שלטונית. שימו לב, סבירותה הנזיקית. מה שחשוב להדגיש עם זאת, כי שני השופטים הנוספים שישבו לצד השופט אדמונד לוי, השופט ריבלין והשופטת פרוקצ'יה, הסתייגו בכמה שורות מהטון החוקתי של פסק הדין, אבל מאחר שאני נתקל בזה כבר שמצטטים אותו נקרא לזה כראיה לזה שאנחנו מכילים או מזרימים דוקטרינות חוקתיות לתחום הנזיקין, מצאתי לנכון להעיר את הדברים. עוד על טשטוש תחומים בין הנזיקין למשפט החוקתי והמנהלי, עוד בראשית הדרך של המהפכה החוקתית, הנשיא ברק כתב מאמר בספר קלינגופר, והוא העלה את הרעיון שפגיעה בזכות אדם חוקתית גוררת אחרי האחריות בנזיקין בעוולה של הפרת חובה חקוקה. כלומר, מה זה אומר? יש איזה משמעויות מרחיקות לכת. אם יפלו בן אדם, איזו עתירה כנגד אפליה, האם הוא יכול להגיש תביעה בנזיקין בגין הפרת חובה חקוקה? ואם אנחנו רואים היום את כל הזכויות במישור הפלילי כזכויות שעלו דרגה למישור חוקתי, כגון זכות היוועצות עם עורך דין, אם החוקר לא אמר לנחקר שיש לו זכות היוועצות עם עורך דין, האם זה יגרור תביעה נזיקית, בעבלה של הפרת חובה חוקתית וכדומה. אנחנו רואים שזה גם חלחל לדיני המשפחה. יש היום בתי משפט למשפחה שהכילו, שלקחו את כבוד האדם כחובה חקוקה, והכילו את זה במסגרת תביעות של נשים כנגד בעלים, למשל שהם סרבני גט, או בעל שהשפיל את אשתו, נזק נפשי. לקחו את הזכות לכבוד כזכות חוקתית, כזכות שעליה ניתן לבנות הפרת חובה חקוקה בנזיקין. אגב, במספר שורות בפסק דין לאחרונה, פסק דין דור זהב, בית המשפט העליון דחה את הרעיון הזה. והוא אמר כך, בדין היה שם מדובר בתביעה על תביעת נזיקין, על כך שהייתה הקפאה רבת שנים לפי סעיף 78 לחוק התכנון והבנייה, ובכמה שורות אומר בית המשפט העליון, שבדין קבע בית המשפט המחוזי שהמערערת לא הוכיחה קיומה של חובה חקוקה, שכן סעיף 3 לחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, שמדבר על פגיעה בקניין דווקא, לא מהווה חובה חקוקה במובנו של סעיף 63 לפקודת הנזיקין. זוהי חובה כללית ועקרונית שמקנה אולי זכויות יסוד, אבל אין עסקינן בחובה ספציפית על פי דין. לצד הרעיון של הפרת זכות חוקתית שהיא תהווה הפרת חובה חקוקה, אנחנו מוצאים גם את המונח עוולה חוקתית. עצם המושג עוולה חוקתית הוא כשלעצמו מראה לכם על
נקרא זה טשטוש התחומים בין נזיקין לבין חוקה. זה מונח שנעשה בו שימוש רב מאוד באקדמיה, יחסית. עורכי דין מאוד אוהבים לטעון אותו. אני רק אתראה לכם רמז קטן, אני לא מצאתי פסק דין בעליון שהוא ממש התקבל, שהטענה לעוולה חוקתית ממש התקבלה, אבל באקדמיה יש לכך חסידים נלהבים. למשל, דפנה ברק ארז מציעה שאם נניח מסרבים, המשטרה מסרבת להעניק רישיון להפגנה, או מסרבים לתת רישיון עסק לאדם מטעמים מפלים, או פיזור בלתי חוקי של הפגנה, כל זה ייצור לנו עוולה חוקתית שתאפשר תביעה בנזיקין. ושוב, אני מפנה את תשומת לבכם לנפקות של הדברים, בהנחה שאנחנו נכיר בעוולה חוקתית. אז אם נניח חוק האזרחות היה, הבג"ץ היה מתקבל ברוב אחר, האם זה אומר שכל אלו שהמתינו שנים יכולים מחר להגיש תביעה כנגד המדינה בגין אפליה, תביעה נזיקית בגין עוולה חוקתית? שוב, המשמעות היא מרחיקת לכת. האם כל אלו שנפגעו בכביש בר אילן מזה שהם לא נסעו בכביש בר אילן כמה שנים וכו', יכולים להגיש תביעה נזיקית כנגד הרשות? עם זאת, הרבה יותר מרמז לתמיכה בנושא של עוולה חוקתית, אנחנו מוצאים בפסק הדין של הנשיא ברק, בפסק הדין של ההתנתקות, המועצה האזורית חוף עזה. שם הוא אומר, נכון, בחוקי היסוד לא נקבע סעד באשר לפגיעה בהם, והוא סוקר את האפשרויות כן להכיר בסעד כזה, החל מעוולת הרשלנות, דרך הלכת אדמה למי שמכיר, ובסוף הוא אומר, בסך הכל הסעד הוא פונקציה של הזכות, הלך הסעד אחר הזכות, היכן שיש זכות יש סעד וכולי, ולכן אין סיבה שלא להכיר בדין דומה בישראל. כלומר, הנשיא ברק בהחלט צידד בעוולה חוקתית, על כל פנים, בשלב הזה זה לא יתקבל בבית המשפט העליון, וזו דוגמה טובה לטעמי לטשטוש תחומים. נלך לתחומים אחרים, חוזים תאגידים, חוזים נזיקין וכולי. עד כמה נשמרת ההפרדה בין השניים? דיני החוזים הולכים ומתערבבים עם דיני התאגידים ועם דיני הנזיקין. ההבחנה היום קשה בין הטלת אחריות אישית על אורגן בחברה מכוח דיני החברות או מכוח דיני החוזים בגין חוסר תום לב או מכוח עוולה נזיקית, לא תמיד ברור. גם אם לא מדובר ממש בטשטוש תחומים, ברור לחלוטין שהדין האזרחי הקלאסי משפיע על דיני התאגידים. רק לאחרונה נאמר באיזה פסק דין שבעשורים האחרונים עברו דיני התאגידים שינויים מרחיקי לכת, שהושפעו מתורות תום הלב וחובות ההגינות שהתפתחו במשפט האזרחי שחדרו לתחומם, הם שזורים לאורכה ולרוחבה של כל מערכת הפעילות העסקית וכו' וכו'. למעשה בכל החוזים שיש בהם יחסי אמון, בנק לקוח, עורך דין לקוח, כמעט בכל חוזי שירות, כמעט בכל חוזה שאנחנו קוראים לו בשפה שלנו חוזה קבלנות, ששם יש לנו חוזים להשתדל להשיג תוצאה, להבדיל מחוזים רגילים שזה להשיג תוצאה, כמעט בכל החוזי ההשתדלות האלה אנחנו בעצם מכילים סטנדרטים נזיקיים, אם תחשבו. אנחנו בודקים סטנדרטים, אנחנו אוכפים סטנדרטים של התנהגות על בנקים, על עורכי דין, על רופאים, באמצעות דיני הנזיקין, למרות שבמקור היחסים הם יחסים חוזיים. גם ההטעיה החוזית במצב השווא הנזיקי התשתשו, הלכו והתשתשו. ההטעיה החוזית הופכת על פי רוב גם לעוולה, מה שגרר פסק דין סבוך, אם אתם זוכרים, בתובנה הייצוגית בעניין ברזני. וכשאני קראתי את ברזני, שאלתי את השאלה מתי יקום עורך הדין, שיגיד שצריך להכיל את דוקטרינת הנזק הראייתי לא רק בנזיקין, אלא גם בהטעיה בחוזים. הרי מה אנחנו עושים המון פעמים, הפסיקה עושה המון פעמים בתביעות רשלנות בעניין של נזק ראייתי, בית המשפט אומר, טוב, אתה הנתבע צריך להראות לי מה היה המצב ההיפותטי אילו היית מתרשל. וכך בית המשפט בורח במרכאות משאלת הקשר הסיבתי הרבה פעמים. ברגע שמוכחה התרשלות, אז בית המשפט אומר לפעמים נזק ראייתי, עכשיו אתה הנתבע, תראה לי מה היה מצב הדברים ההיפותטי אילו לא היה התרשלות. יכול הטוען לטעון, ואולי עורך, אני מחכה לעורך הדין שיטען את זה, למה לא לעשות את זה גם בחוזין? כאשר הרי הטעיה בחוזים מצריכה גם קשר סיבתי, עקב, התקשר עקב החוזה. יכול להגיד שאם אתה הוכחת שהטעיה שלי, אז מיני ווי, עכשיו תוכיח שאני לא התקשרתי, אתה תוכיח, אני אדבר שאני לא התקשרתי בעתיו של בעתיה של ההטעיה. אגב, שטרסברג כהן בהלכת ברזני אמרה קצת משהו דומה. היא אמרה שהיא הייתה רואה לאמץ חזקה, לפי המקום בו יצר העוסק מצג העלול להטעות צרכן, נראה בצרכן כמי שנחשף למצג ופעל על פיו, מעין חזקה כזאת. בכלל, אין צורך להרחיק עדותנו לגבי טשטוש התחומים במשפט. הקודקס האזרחי הרי איחד בין התרופות הנזיקיות לבין התרופות החוזיות. התכליות משותפות לכל דיני הממונות. תקראו את סעיף 1 לקודקס.
כל התכליות, הבטחת צדק, הגינות, סבירות, ביטחון, ודאות, יעילות, התאמה בין הסדרי המשפט האזרחי, שמירה על זכויות מוקנות, הגנה על ציפיות והסתמכות ראויות של הצדדים. אגב, בתיוטה הראשונה של הקודקס בכלל, כל הנושא של מעבלים במשותף בנזיקין נעלם לחלוטין, היו רק חייבים במשותף, חייבים ונושים, ריבוי חייבים ונושים שחל בחוזים. בתיוטה השנייה של הקודקס יש כבר איזה עידון מסוים, ואנחנו קצת, יש איזה הוראה שכן עוסקת במעבלים משותף, במשותף. על כל פנים, הסעדים משותפים לנזיקים ולחוזים, כאילו דיני החוזים הופכים לעוולה נזיקית. וסעיף 438 לקודקס, בפרק של הנזיקין, קובע במפורש כי מי שנפגע בשל עוולה זו, זכאי כלפי האחראי לה לתרופה לפי הוראות חלק המשנה, הדן בתרופות בשל הפרת חיוב. וסעיף אחר בקודקס, 521, משלים את זה בקובעו לעניין חלק משנה זה, דין חובה להימנע מביצוע עוולה כדין חיוב. תראו כמה אנחנו משווים את הדברים. התרופות מאוחדות, כאילו בוטלה הבחנה הקלאסית שבדיני חוזים אני רוצה להיות במצב שבו הייתי אילו היה מקוים החוזה, ובדיני זיקין אני רוצה להשיב את המצב לקדמותו אילולי בוצעה עוולה. אז יש לנו כאן דוגמה נוספת לתשלוש תחומים, דווקא גם בין היתר בחקיקה המוצעת. עשיית עושר בתחומים אחרים. ככלל אנחנו יודעים שעשיית עושר הרי זה ענף נפרד מדיני החוזים, מדיני הנזיקים, מדיני הקניין, זה ענף נפרד בדיני החיובים, הוא מושתת, הייתי אומר, על חיובים בלתי רצוניים, היישום שלו הוא לא פשוט, הוא לא פשוט בגלל שכאשר אנחנו בסופו של יום מחליטים ליישם אותו, גבולות הגזרה שלו הם לא בדיוק ברורים. העיקרון של עשיית עושר אולי לא בדיוק קובע לנו, הוא אמצעי אולי לקביעת גבולות הגזרה, אבל כדי ליישם אותו, אנחנו צריכים לבדוק את התנאי השלישי בסעיף אחד לעשיית עושר, דהיינו אם הקבלה הייתה זכות שבדין, אנחנו בוחנים אם ההתעשרות נוגדת את תפיסות היושר, המצפון והצדק, שאלה כשלעצמם מונחים מאופלים משהו. אבל לא על זה אני רוצה לדבר, אלא להראות את תשטוש התחומים בנושא הזה. אז בין חוזים לבין עשיית עושר, אנחנו כולנו מכירים את פסק דין אדרס הידוע, שדחה את תורת ההפרה היעילה. עכשיו, לפסק הדין הזה יש משמעויות מרחיקות לכת שלא בטוח שלגמרי חלחלו לציבור המשפטנים. אנחנו כולנו מכירים באמת את המשמעות היא שבכל הפרת חוזה אני יכול היום לתבוע לא רק את אובדן הרווח שנמנע ממני, דהיינו פיצויי קיום, אלא גם את הרווח שהמפר הפיק כתוצאה מההפרה. כלומר, נוצר מצב שמצבו של הנפגע בעקבות הפרת חוזה יכול להיות טוב יותר ממצבו אילו היה חוזה מקוים. מזווית הפוכה, פעם היה לנו ברור שסעיף 9 לחוק התרופות הוא סעיף 9 לחוק התרופות, ויש לנו השווה. היום כל השווה כפופה לסעיף 2 לחוק עשיית עושר, שאומר שמטעמי צדק רשאי, או מטעמים אחרים, רשאי בית המשפט לפתור מהשווה, כולה או חלקה. הדבר נאמר במפורש היום בקודקס, שאומר, הוראות פרק זה יחולו גם על חיובי השווה הקבועים בפרקים אחרים בחוק. דיינו גם על השווה חוזית. יש לנו דוגמה נוספת לזה שעשיית עושר הולך ומחלחל לדיני החוזים. עשיית עושר וקניין ונזיקין. זה שיש קשר בין דיני עשיית עושר לקניין, כולנו יודעים שהרי דיני עשיית עושר משמשים גם להגנת הקניין. אם אדם מקבל נכס ששייך לאחר, אפילו בתום לב, עומדת נגדו תביעה בדיני עשיית עושר שילתה זכות הקניין של התובע. אגב, גם בדיני נזיקין לקניין כמובן יש קשר, שהרי יש לנו עוולות, כמו השגת גבול במטלטלין ומקרקעי, שנועדו להגן על הקניין. אבל עדיין יש לנו טשטוש תחומים. פסק הדין המפורסם שכולנו יודעים בעניין עשיר, בעצם מה שקבע, ללא ספק תרם גם לאי ודאות ולטשטוש התחומים בין דיני הקניין הרוחני לבין דיני עשיית עושר. עד לפסק הדין היה ברור לחלוטין שמה שלא נכנס לתוך המשבצות המקובלות של קניין רוחני, זכויות יוצרים, מדגם, סימן מסחרי וכדומה, ולא נכנס לעוולה של גנבת עין שהיום קבועה בחוק עוולות מסחריות, לא יזכה לסעד. בא הלכת עשיר וקבע שבעצם דיני עשיית עושר מחלחלים לנו לתוך החרכים שנותרו, שהותירו דיני הקניין הרוחני ועוולת גניבת העין. יחד עם זאת, אני חייב לומר שבשנים האחרונות, וכמובן אין לנו זמן לזכור פסיקה בעניין הזה, כי זה עניין ספציפי, נראה שבית המשפט העליון הולך ומצמצם את תחולתה של הלכת עשיר. חוזים וחוקתי, טשטוש נוסף. אי שם, ויצא לי כבר להגיד פעם את הדברים האלה, בתחילת המהפכה החוקתית עוד התחבטו בשאלת תחולת הזכויות שבחוקי היסוד על המשפט הפרטי. אז בתחילת הדרך הנשיא ברק באותו מאמר שהזכרתי בספר קלינגופר, דיבר על שלושה מודלים, תחולה ישירה, אי תחולה בכלל או תחולה יחסית, תחולה עקיפה, כאשר זכויות אדם מוגנות יחלחלו למשפט הפרטי דרך מונחי השסתום
שאנחנו מכירים, כמו תקנת הציבור, ותום לב, וסבירות, ורשלנות, וזה, כך הוא אמר במאמרו. בפסק הדין המפורסם שכולנו מכירים, פסק דין קסטנבאום, אני מזכיר לכם, היה השופט עליון בדעת מיעוט, השופט שמגר בנה את פסק הדין שלו על תנאי מקפח בחוזה אחיד, והנשיא ברק סס לעשות שימוש דווקא בדוקרינה של כבוד האדם וחירותו. הוא אומר, כבוד האדם נמנה עם זכויות האדם הבסיסיות, ממנו נגזרות רבות מהזכויות האחרות וכו', וכאן הוא אומר את מה שאני רוצה להראות לכם. ההבחנה בין משפט ציבורי לבין משפט פרטי אינה כה חריפה. עקרונות היסוד הם עקרונות של השיטה כולה, ולא של המשפט הציבורי בלבד, וכו' וכו', וכך המשפט הציבורי מחלחל לנו אל תחומי המשפט הפרטי, דרך הצינורות שאותם הזכרתי. מהדוגמה של קסטנבאום, אני אומר כמה מילים על טשטוש, או על תופעה נוספת שאני שם לב אליה, שחלה גם בפסיקה וגם בקרב ציבור עורכי הדין. וזה השימוש בדוקטרינות כלליות רחבות, במקום דוקטרינות צנועות יותר, דוקטרינות מקומיות. ואני חושב שלמרות שהנשיא ברק בשעתו צידד במודל התחולה העקיפה, אני לא חושב שהוא חזה את היקף השימוש בזכויות חוקתיות שנעשה כיום, מאז זרמו הרבה מים בקישון, הקישון זה התחום של השופט שפירה, אז אני לא אומר זאת שום דבר, והרבה כבר, הרבה עורכי דין כבר לא תורכים לטעון אפילו באמצעות דוקטרינות מוכרות כמו רשלנות או תקנת ציבור, ישר קופצים לזכויות החוקתיות. אגב, גם הפסיקה זה נעשה, גם אם בית המשפט נניח בוחן, יש כמה פסקי דין בעניין הזה, הוראות בחוק ההוצאה לפועל כמו 38 או 33 לחוק הגנת הדייר, אז בית המשפט משתמש בטרמינולוגיה חקותית, הוא אומר חוק ההוצאה לפועל, מאזן בין התכליות, הוא שואב מהמישור החוקתי, אגב זה מפסק דין מיסטר מני. עכשיו, במיסטר מני לא רק שהשופט ריבלין מזכיר זאת, אלא את ההגנות החוקתיות, כאשר הוא מדבר על חובת הגילוי בחוזים, אנחנו מדברים על חובת הגילוי הקלאסית, סעיף 12 וסעיף 15 לחוק החוזים, הוא משתמש שוב בשיח של זכויות אדם. הוא אומר, לצד חובת הגילוי הספציפית, הקבועה, שם היה מדובר בחוק הלוואות חוץ בנקאיות, עומדות חובות הגילוי המעוגנות בדין הכללי, תוכנן של חובות אלה מושפע מהעקרונות המנחים את שיטתנו המשפטית, ובכלל זה זכויות האדם. וכולי. או בפסק דין וייס, זה פסק דין מוכר גם ברשלנות, שהטילו אחריות על המשטרה, על כך שהיא לא הגנה על משפחה מסוימת בבני ברק. השופטת דורנר התייחסה בפסק הדין לכך שהופרה הזכות של כל אדם להגנה על חייו, גופו וכבודו, לפי סעיף 4 לחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, מה שמיד הוליד שלל שמועות באקדמיה שמדובר בעוולה חוקתית. וכולי. אז אני מדגים כאן אולי שימוש במושגים כלליים של זכויות יסוד, במקום ניתוח של יסודות עוולת הרשלנות, טענה לחוסר תום לב, במקום לטעון הפרה או הטעיה בחוזים, וזה כבר מחלחל לכתבי הטענות. אנחנו לא טוענים טעות, הטעיה, אנחנו ישר קופצים לזכות חוקתית. אפשר להצביע כאן על איזו התפתחות אבולוציונית. פעם באמת היו אומרים טעות והטעיה, אחרי זה, או שחסר משהו בחוזה, פרשנות, אחרי זה, בשלב הבא, דיברו רק על תום לב, בלי בכלל לנסות לפענח על איזה תום לב אנחנו מדברים. ואנחנו יודעים שתום הלב החליף את תורת התנאי מכללה, והשלב האבולוציוני השלישי שאני קורא לזה, הוא ההידרשות לדוקטרינות כלליות, לעקרונות חוקתיים, רמי מעלה כמו זכות הקניין, או אם אנחנו מדברים בנזיקין, על כבוד האדם, או הזכות לפרטיות. יצא לי להגיד כאן דווקא בהרצאה חיפאית, אז חלק זוכרים את זה, שתמיד אני בדיני חוזים דגלתי בזה, או אמרתי שבית המשפט מתערב בחוזים בארבעה כלים, שני כלים עדינים כאלה, איזמלים, שזה תום לב ופרשנות, שני פטישים, אחד זה פטיש של 5 קילו, שזה תנאי מקפח, ו10 קילו זה תקנת הציבור, אבל איפה הפטישים? היום ישר הולכים לקונגו של זכויות האדם, ושל הזכויות החוקתיות, ובמקום להשתמש בדוקטרינות מקומיות, אנחנו מביאים את לחמנו ממקומות מרוחקים כמו הזכויות החוקתיות. עכשיו, יכול להיות שאולי אני טועה, יכול להיות שיגידו לי שזה לא טשטוש תחומים, אלא חילחול או השפעה של משפט חוקתי על דיני החוזים, אני לא בטוח. התחושה שלי שהרבה פעמים אנחנו לא יודעים על איזה משבצת אנחנו משחקים, מה המשבצת הנכונה. לא משנה אם אתה תובע בחוזים או נזיקין או קניין, אתה ישר רץ לזכויות חוקתיות. באמת, אני לא סבור שתמיד יש טעם להעיר מרבצם נפילי ארץ, כמו כבוד האדם או הזכות לפרטיות וכו'.
והיה זה השופט חשן כבר שאמר בפסק דין גני מטה ראשון, שחוקי היסוד הם לא חוקים של יום יום, חוקים של חג ומועד וכו'. דוגמה נוספת לטשטוש שאני רוצה להראות, זה טשטוש בין דין מהותי, דין ראייתי, אולי לפעמים גם בין רציו לבין אוביטר. תראו, בחינוך המשפטי שהקשישים מאיתנו, בינינו קיבלו, אני מכניס את עצמי לקטגוריית הקשישים, אנחנו כולנו למדנו להבחין בין אוביטר לרציו, זה היה א' ב'. אז כתב מי שכתב, וזה לא אני, ולכן אני כבר מתנצל מראש, שאפילו פסק דין המזרחי, פסק דין ללא ספק, הפסק הדין המכונן במשפט החוקתי, היה רובו ככולו, הוא היה 519 עמודים, ו-62 מהם בעצם עוסקים בשאלה הישירה. אבל אני לא אדבר על כך, גם מטעמי צנזורה עצמית. על כל פנים, כשאני חש שבטיעונים של עורכי דין הרבה פעמים, בכלל לא מבחינים לא בין דעת רוב, לא בין דעת מיעוט, לא בין רציו לבין אוביטר. אפילו הלכת אפרופים, שאני נשבעתי שוב שאני לא אחזור עליה ולא אדבר עליה, בואו תחזרו קצת להיסטוריה הרחוקה. בהלכת אפרופים בעצם היו שלושה שופטים, ודעתו של השופט, של הנשיא ברק, הייתה בשעתו דעה אחת, אבל היא מיד חלחלה כדעה, כדעת הרוב, ומיד התקבלה וחוללה שערה כדעה שהייתה מקובלת, ואכן היום אין ספק שבהלכת מגדלי ירקות היא נתפסה והיא מקובלת היום כדעה השלטת, וזה פסק הדין המנחה, ואסור לשכוח שמגדלי ירקות זה התקדים המחייב, ולכן אני תמה כל פעם, נכון שיש עירורים בבית המשפט העליון מפעם לפעם, במיוחד של חברי הטוב השופט דנציגר על תחולתה ותוקפה של הלכת אפרופים, אבל צריך לזכור שיש תקדים לחייב של מגדלי ירקות, וגם את זה אנחנו נוטים לשכוח, ומגדלי ירקות ישבו שבעה שופטים, לא לשכוח את זה. אז ותמיד, ואחרי כל פסק דין כזה נכתב איזה מאמר מלומד, ראיתי עכשיו במערכת כתב העת של משפט ועסקים, מגמות חדשות ופרשנות חוזים ששוב מתפלספים ומתפלפלים, האם שונתה הלכת אפרופים? אז הלכת אפרופים לא שונתה, יש שבעה שופטים במגדלי ירקות, לא צריך לשכוח את זה, ועורכי דין שוכחים מהו תקדים מחייב, מהי דעת רוב ודעת מיעוט, ומהו אוביטר ומהו רציו. כל זה מביא אותי אולי קצת להתכנס לקראת הסוף ולדבר קצת על אי-ודאות. כי התוצאה של טשטוש תחומים במשפט היא יחסיות, היא היעדר ודאות, היא היעדר יציבות, אולי גם כרסום במקצוע הזה של משפטנות, כי פתחתי ואמרתי, המשפט הפך לרב תחומי, אז אולי גם לא רק המשפטן יכול, גם הפילוסוף יכול, הכלכלן, חוקר הספרות, הקולנוע, הספרות, אולי גם היוגיסט, כמו שאמרתי. אז אולי צריך לראות את הדברים בכלל בהקשר רחב יותר. לפני כמה חודשים הייתי כאן בכנס שנערך בנושא של דיני ראיות, קביעת מהימנות. ודיברנו שם על קביעת האמת העובדתית, עמדנו על כך שקביעת האמת העובדתית מעסיקה רבים ותומים בתחומים שונים, כמו פילוסופיה, פסיכולוגיה, ספרות וקולנוע. ואני טענתי שהגישה הרלטיביסטית שטבועה בזרם הפוסט-מודרניסטי החדירה באמת לאקדמיה רוחות חדשות, כאשר האמת העובדתית כבר הורדה מעל הדוכן, במקומה הוצב הנרטיב, והחלה לחלחל גישה של ספקנות שלטעמי, לאו דווקא בריאה לגבי, במרכאות, היומרה של בית המשפט לחשוף או לבודד איזו אמת תקפה אחת מתוך סבך של עובדות וראיות המובאות בפניו. אמרתי באותה הזדמנות שם שאכן זה קשה להתחקות אחר האמת העובדתית, אבל זה תפקידו של בית המשפט. בית המשפט לא יכול להתנצל מתפקידו זה, ובית המשפט לא עוסק בנרטיבים, בית המשפט הוא לא גם בית ועד לחכמי האקדמיה, בית המשפט צריך לגלות את האמת. אם הוא לא מצליח לגלות את האמת, יש לנו כללים בדיני הראיות, על מי נטל ההוכחה וכו'. ואז אני אסתה אולי לעוד משאול צדדי נוסף, כחומר למחשבה, אני אציע גם את הרעיון שמאחורי הגישה שבאה ואומרת, סליחה, מי אתה בית המשפט שתקבע קביעות עובדתיות? מאיפה לך יש בית המשפט את הכלים לקבוע עובדות בכלל? גם עומדת המגמה שמסתמנת בענפים רבים של המשפט, של הימנעות מתוצאה בינארית. במשפט המנהלי זה דוקטרינת הבטלות היחסית. במשפט האזרחי התפתחה דוקטרינת הסיבתיות העמומה. דיברתם על זה היום בפאנל של הנזיקין, אז אני לא אדבר, זה הוסר אולי מעל הפרק, אבל לא לגמרי, יש לנו את אובדן סיכויי החלמה וכדומה.
אולי מאחורי זה, מאחורי דוקטרינת הסיבתיות העמומה בעצם, עומדת התפיסה של בית המשפט, אין באמת את הכלים לדעת מהי האמת המדעית, מקף הרפואית, שגרמה למצב. גם בחוזים, אחד הימים הטובים שהתוצאה הייתה בינארית, הפרה, סעיף אחד לחוק התרופות, כל מעשה הוא מחדל בניגוד לחוזים, וזה היה 0 או 100. המצב היה ברור, היה מפר ונפגע, היום יש לנו אשם תורם. שמעתי שיהודה אדר היה כאן, אני לא יודע אם הוא עדיין כאן, הוא כתב מאמר עכשיו, שאומר שהוא מציע לבטל בכלל את נושא הקטנת הנזק, וללכת רק על אשם תורם, כי הקטנת הנזק לטעמו, זה לפעמים הכל או לא כלום, בעוד שאשם תורם הוא יותר גמיש, הוא פחות בינארי, ואכן מעת לעת עולות הצעות לפסיקה יחסית, לא בינארי. יש מאמר שלם מאוד מעלב של השופט לבנוני אצלנו, שמדבר על הכרעה דיכוטומית או פסיקה משקללת, והוא מציע בכל תחומי המשפט, בכל תחומי המשפט, לקבוע תוצאות לא בינאריות. השופטת נאור, דרך אגב, בפסק הדין, הדיון הנוסף שבעדן מלול, מבהירה שהאחריות היחסית שבה היא דוגלת מצטמצמת לדיני הנזיקין בלבד, לנזקי גוף בלבד וכו' וכו', ולא לכל ה... והיא אומרת, אני אציע לחבריי לעת הזו לא להרחיב את החריג למשפט האזרחי כולו. אין מדובר בחריגה של פסיקה יחסית בשיטת המשפטית האזרחית כולה, למרות שהיא מודעת לזה שניתן לראות בחריג האחריות היחסית חלק מהמגמה הכללית הקיימת במשפט האזרחי לעבור מכללים דואליים, או מה שאני קורא בינאריים, לכללים יחסיים. אז אנחנו רואים שגם התוצאה הבינארית היא כבר לא מה שהייתה. השופט רובינשטיין גם בעניין עדן מלול מתייחס לכך, הוא אומר, עשיית צדק מחייבת לעתים גמישות שאינה אפשרית בדגם הבינארי של הכל או לא כלום. הוא גם הביע תקוותו שימצאו איזה מונח אחר במקום בינארי בעברית. השופט גרוניס בעדן מלול קצת נבהל מכך, אנחנו יכולים לראות את זה, הוא אומר, על פי גישתו של חברי, השופט רובינשטיין, יש להכיל את מה שהוא מכנה מיצוע, דהיינו הכרעה יחסית או פתרון יחסי בכל תחומיו של המשפט האזרחי. לא זו אף זו, בפועל כבר נעשו ניסיונות בבית משפט זה ללכת בדרך האמורה, והוא מפנה למספר פסקי דין של השופט רובינשטיין. אז כלומר, אנחנו רואים שיש גישות שונות בפסיקה להרחיב את התחולה של אחריות יחסית, תוצאות לא בינאריות, מעבר למה שאנחנו קוראים כבר כאשם תורם בחוזים, או אשם תורם בנזיקין, בתלות יחסית במשפט מנהלי וכדומה. התשטוש ואי הוודאות מחלחלים לכל תחומי המשפט, הנה בדיני הראיות, קבילות, מה קבילות ומה משקל, רק לאחרונה היה פסק דין בעליון, התעוררה שם מחלוקת שניצתה בעקבות הערת הגב של השופט רובינשטיין. השופט רובינשטיין אמר, טעם הולך וחזק לנטייה שעליה הצביעה חברתי, ובמעבר בדיני ראיות מן הקבילות אל המשקל, ולא זה המקום להאריך. והשופט ריבלין מיד נזעק ואומר, סליחה, חברי השופט רובינשטיין מוסיף טעם משלו למעבר מן הקבילות למשקל, אני מבקש להסתייג, התנערות מכללי הקבילות מגמישה את שיקול הדעת של השופט עד למחוזות רחוקים, יש להישמר מכך. אפילו מוסדות איתנים, כמו מוסד ההתיישנות, ואני נתתי לאחרונה פסק דין קצת רחב בנושא ההתיישנות באזרחי, בנזיקין, אפילו יסודות איתנים כמו מוסד ההתיישנות, גם הם כבר מותקפים. נכון לעכשיו על ידי האקדמיה. בהתיישנות במישור האזרחי יש מאמר שקורא, בואו להשאיר את כל תקופת ההתיישנות לשיקול הדעת של בית המשפט. מאמר של גוטל. בהתיישנות במשפט הפלילי לגבי עבירות מין במשפחה, היום אם אתם לא יודעים, בעקבות כל התיקונים האחרונים, מרוץ ההתיישנות בעבירות מין במשפחה מתחיל מגיל 28. לאחרונה יצא ספר של דוקטור עציוני, ויש גם מאמר שלה שהיא קוראת שבעבירות מין במשפחה לא בכלל לא תהיה התיישנות, שזה יהיה נתנו לשיקול דעת בית המשפט. אגב, יש כמה מדינות בארצות הברית שנוקטות. אז כלומר, אפילו מוסד ההתיישנות, שפעם הוא היה חד קטר, כן התיישנות או לא התיישנות, אפילו המוסד הזה כבר מתחיל להתשתש, כבר מתחיל להיות, או יש הצעות שהוא לא יהיה בינארי, שהוא יהיה נתון לשיקול דעתו של בית המשפט. לא בכדי אנחנו מוצאים בעדן מלול התייחסות של לא מעט שופטים לנושא הזה של תוצאה בינארית, שחלק מהשופטים ראו בזה מדרון חלקלק. אפילו השופטים רובינשטיין והרבל שהצטרפו לשופטת נאור, כי יש להכיר בסיבתיות עמומה, אפילו הם מביעים חשש מפני מדרון חלקלק. גם הנשיאה בייני, שלא הייתה בדעתה של השופטת נאור בפרשת עדן מלול, אומרת, אני סבורה כי החשש מפני מדרון חלקלק הוא ממשי. והשופטת פרוקצ'יה אומרת, כל זה משפיע השפעה ניכרת על מתחם הוודאות המשפטית, על היכולת להעריך מראש תוצאות משפטיות במחלוקת נתונה.
והשופט גרוניס כמובן מביע מיד בפתח חוות דעתו את החשש שהדוקטרינה הזאת תעצים את אי הוודאות המובנית במשפט. אומרת, תוצאה כזאת היא לא רצויה. היא מובילה בהכרח להקטנת הוודאות במשפט, לעידוד התדיינויות במקרים חסרי בסיס, להגברתו של החשש מפני שרירות בהכרעה השיפוטית, המשך הגלישה במדרון החלקלק. בקצור, אנחנו מוצאים הרבה חששות מפני מדרון החלקלק. אז לא בכדי, אנחנו דובר הרבה על מבוכת המשפטנים, אפשר אולי להבין את זה. צריך לזכור שגם ליציבות המשפטית כמובן היא ערך משל עצמה, אולי יבוא יום אחד עורך דין ויטען שהיציבות המשפטית או עקרון הוודאות זה גם חלק מזכות הקניין, אני לא יודע. על כל פנים, ברור שבתחום המשפט האזרחי, פגיעה ביציבות היא פוגעת בערכים חשובים, כמו יציבות, ודאות כשלעצמה, דינמיות מסחרית, אינטרס הסתמכות, אינטרס ציפיות וסבירות, יכולת תכנון, שזה אחד, דרך אגב, התכליות של הקודקס האזרחי. תראו, הגנה על ציפיות והסתמכויות ראויות של הצדדים. מנגד, אולי בניגוד לכל מה שהדברים שאמרתי עד עכשיו, אולי כל השאיפה הזאת לאיזה משבצות שיסדרו את כל הדברים עם קווי תיחום ברורים, אולי יהיה איזה פורמליזם משפטי שעבד עליו הכלח. יש מאמר של מאוטנר על הנושא של ודאות, הוא אומר, מה זה פורמליזם משפטי? חותר לזה שאנחנו נשבץ את הכל בתוך משבצות ובתוך קטגוריות משפטיות מוגדרות. וגם השופט חשין, באחד מפסקי הדין שלו, הוא אומר, מה זה ההידרשות הזאת לקלסיפיקציה הבינארית? במקום שאנחנו נהיה גבירה לקלסיפיקציה, הופכים אנו מבלי משים לשפחתה, ההתפאר הגרזן על החוצב בו, אם יתגדל המסור על מניפו וכו'. ובכלל, יש כאלה שטוענים, ודאות במשפט זה אוקסימרון. זה בעצם, זה אי אפשר להשיג ודאות במשפט, זו סתם אשליה. כך אומר פרופסור מאוטנר באותו מאמר. הוא אומר, העושר והמורכבות של הדוקטרינה המשפטית ושל השכל הישר, מחייבים חשיבה חדשה לגמרי על מהות ההליך השיפוטי, לא במושגים של הבטחת תוצאה. הוא מציע לנו להתייאש מהנושא של אי-וודאות במשפט, במקום לעסוק בשאלה באיזה מידה מתקיימת וודאות במשפט, שיקבלו המשפטנים כעובדה נתונה את העובדה שהמשפט שמוכל בבתי המשפט, מתאפיין במידה ניכרת של חוסר וודאות. אנחנו צריכים לקבל את אי-הוודאות כאינהרנטית למשפט. אז אולי בכלל לא צריך להתאמץ להשיג ודאות משפטית. אישית אני לא סבור ככה. אני סבור שלמצער בתי המשפט צריכים לשאוף, או רצו לשאוף יותר להשיג ודאות, להיות יותר ברורים, להיות יותר חדים, פחות מאורפלים, לתת שורה תחתונה בפסקי הדין. גם אם אי-הוודאות היא אינהרנטית במובן מסוים למשפט, כמו שאומר מאוטנר, דומה שאין חולק שיש לה חסרונות. ולכן אני חושב שגם אין חולק שרצוי לשאוף לצמצם אותה. אנחנו צריכים להבחין בין אי-וודאות שנובעת ממקרים קשים, כי זה תמיד יהיה לנו, לאי-וודאות שנובעת מכך שהסטנדרט והכלל או הפסיקה עצמה היא בעלת תוכן שיוצר אי-וודאות. ואנחנו צריכים להיות מודעים לזה, שכאשר אנחנו פוסקים משהו, תוצאה שהיא לא בינארית, אז לפעמים יש לזה גם מחירים במקרים אחרים. אז דיברתי על טשטוש תחומים, דיברתי על תוצאות לא בינאריות, אני לא רוצה שתסיקו מדבריי שאני קנאי מאוד לגבולות, לרעיון של גבולות ברורים, של משבצות תאורות של התחומים השונים במשפט, אני לא דוגל בזה שכל תחום במשפט לבדד ישכון ובתחומים האחרים לא יתחשב, אפשר, רצוי, להקיש מתחומים אחרים, אפשר, רצוי שתחום אחר יושפע ממשנהו, אבל אנחנו צריכים להיות מודעים לכך. המשפטן, חשוב שגבולות התחומים לא ייפרצו בלי דעת ובלי מודעות. על המשפטן לרשום לעצמו הערת הזרה כשהוא מערב בין תחומים שונים, ולא סגי רק במודעות. זה נכון שרצוי שתחום משפטי אחד יפרה את השני, נכון שרצוי שדיסציפלינות אחרות ישקו את הפרדס המשפטי, אבל בחלק מהדברים אני חושב שצריך לחזור יותר למושכלות ראשונים, צריך לשאוב כי בסוף כל פסק דין הקורא ידע מה הרציו, וצריך לשאוב שגם עורכי הדין וגם אנחנו, ציבור השופטים, נעמיד לפעמים, כשאפשר, נעמיד את בסיס פסק הדין על בסיס צנוע יותר, מה שאני קראתי דוקטרינות מקומיות, הפרת הסכם, אבלח נזיקית, לא לרוץ למושגים מאורפלים או לכלים כלליים ועמומים כמו זכויות חוקתיות, ואני חוזר שוב על השופט, על דברי השופט חשין שאמר שאלו כלים של קודש, ורוב מלאכתנו בסופו של דבר, רוב מלאכתו של בית המשפט היא מלאכה אפורה של חול. אז תודה רבה לכם.